בשיחות הר"ן אומר רבנו, צריך לבקש את הצדיק הגדול מאוד. מדוע? מכיוון שהדור שלנו, אנחנו עוברים הסתרות גדולות, הסתרות פנים מאוד גדולות, ניסיונות מאוד גדולים. וגילה לנו רבנו יסוד מאוד גדול. ככל שהחולה יותר גדול, היינו שאנחנו נמצאים בהסתרה יותר גדולה, צריך רופא יותר גדול, דהיינו אנחנו צריכים צדיק יותר גדול. והצדיק הגדול יודע להבין אותנו במקום שבו אנחנו נמצאים, וההבנה הזאת גם מהירה בליבנו, וגם נותנת לנו את העצה ואת הדעת הנכונה כיצד להתמודד במציאות שבה אנחנו נמצאים. כי אחד הקשיים זה שאנחנו לא יודעים הרבה פעמים מה לעשות. אומר רבנו, כשמתקרבים לצדיק האמיתי, הצדיק מלמד אותנו את הנקודה הזאת, את זה תקבלו ממני שהעולם אתכם כבר לא יתה. התאוות יכולות לבלבל, המידות יכולות להתגבר עלינו, אבל אנחנו לא מתבלבלים בזה שאנחנו מבינים שזה שטות והבל, שהתאוות זה שטות והבל, שהעמידות הלא טובות זה קלקול וזה לא תיקון. כי כשאדם לא מקורב לצדיקים האמיתיים, אז שהוא כועס הוא חושב שהכעס הוא מוצדק, אבל כשאדם מתקרב לצדיק האמיתי הוא מבין שהוא כועס וקשה לו להתגבר על מידת הכעס, אבל הוא טועה בזה שהוא כועס. את זה תקבלו ממני שהעולם אתכם כבר לא יתה, שכל דמיונות העולם הזה שמצדיקים את התאוות ואת המידות, אנחנו נקבל את זה מהצדיק האמיתי שמלמד אותנו שאת זה גוף, זה עצמו מה שאנחנו צריכים לעבוד ולתקן. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.